אם יש לך התמודדות עם סטרס ולחץ שמלווים אותך במהלך היום-יום, אם יש לך איזושהי חרדה, תחושה של חוסר ביטחון, שאתה לא מרגיש שלם עם עצמך, שאתה מרגיש שאתה מרצה אנשים אחרים, שאתה מרגיש שאתה חושש מחיכוך, שאתה לא מרגיש חופשי להיות מי שאתה, שיש לך קושי בתקשורת עם הסביבה הקרובה או הרחוקה, שיש לך איזשהו פחד שאתה עדיין לא מצליח לשחרר ולרפא אותו, איזושהי תחושה, מחשבה שלכל אורך היום יכולה להציק, לתסכל ולפעמים גם כן לנהל. אז הבשורה היא שלא צריך להישאר עם זה כל החיים, למרות שלפעמים יש איזושהי תחושה שכנראה צריך להשלים עם זה. כי ראיתי המון פודקאסטים, כי שמעתי המון, כי דיברתי על זה המון, כי חשבתי על זה המון, כי ניסיתי לשכנע את עצמי, להסביר לעצמי עם הדברים הכי נפלאים ונכונים שיש. למה לא הצלחתי? כי זה יושב על משהו בתת מודע. ועד שלא נגיע לתת מודע זה ימשיך לנהל ולתסכל ולהפעיל אותנו. הבשורה היא שלהגיע לתת מודע זה קל ופשוט. שלום, קוראים לי תמר, אני מטפל רגשי וזכיתי ללוות אלפי טיפולים, עשרות סדנאות עם מאות סיפורי הצלחה. ואני יכול לומר שבדרך כלל התמודדות רגשית עם פחד, חרדה, סטרס, תקיעות מסוימת, באה לידי ביטוי בשלושה אופנים. אחד, בהצפה של מחשבות, שתיים, בגוף, אני יכול ממש להרגיש את זה בגוף. הדבר השלישי הוא, זה יושב בציר הזמן והמון פעמים בילדות. משהו שנולד מגיל 4 עד גיל 10, שנולד שם ומלווה אותי בציר הזמן של החיים שלי. והבשורה היא שזה קל ופשוט לרפא. ואני חושב שלכל אחד יש את הזכות לעבור תהליך אישי שבו הוא פוגש את עצמו, הוא מכיר את עצמו, הוא משחרר את העומסים שיש לו בתת מודע והוא מקבל כלים שמדויקים לו. אז אם הסרטון הזה דיבר אליך, מוזמן ליצור קשר, איתמר.